אוקיי, הארגון אורף פאנד מצא חן בעיניי יותר מכל הארגונים האחרים, וכל הארגונים החברתיים שהיו במתחם באוניברסיטה. זה הפלייט שלהם. אני לא מדברת הרבה עברית. It's an organization for the safety of the animals. This? I wish? No. It's just my personal interest. No, we're building orphanages in schools. אנחנו בונים בתי יתומים, בתי ספר, במדינות עולם שלישי. וכל הכסף שאנחנו אוספים, 100% הולך לילדים, באמת. אנחנו נוסעים לשם. אתם נוסעים לשם? כן, היינו עכשיו בכנע מכספנו. אנחנו שוכרים אנשים מקומיים שיבנו את הבית יתומים, אנחנו שוכרים את המטפלות, אנחנו קונים בעצמנו או שולחים אנשים שיקנו את האוכל, אנחנו ישירות משלמים את הכסף לפרויקט. אז נכון, אנחנו לא עושים דברים, World Vision עושים פרויקטים במיליונים, אבל הם מקבלים 3 מיליון כדי לעשות פרויקט ב2 מיליון. אז אנחנו עשרות אלפי דולרים, אבל כל הכסף הולך לשם. הם עושים את זה באמת, הם לא אוספים כסף למישהו, זה לא ארגון למען ארגון. לצערנו הרב יש שם מאות אלפי ילדים שצריכים עזרה, ואנחנו יכולים לעזור. נגיד עכשיו בבית יתומים שבנינו היה מקום ל86 ילדים. אז צריך לבחור מי נכנס. יתומים? ומה היתומים מקומיים עושים לפני שאתם באתם? הם חיים או אצל קרובי משפחה או ברחוב. יש ילדים שאתה רואה ישנים ברחוב, גם בני 3, בני 2, עם אחים שלהם, זה נורא. זה ארגון קטנצ'יק, אבל השאיפה שלו והמטרות שלו, לפי דעתי, הן הנעלות ביותר. של עשרות, אנחנו ארגון מאוד קטן. כאילו זה בכל העולם עשרות או שבארץ? בכל העולם. בכל העולם זה אולי מגיע לגג 200 איש שמתנדבים. גג. אוקיי, אז זה בעצם הפרטים של אורף פאנד. שים את זה בגדול. אם אתם רוצים באמת לתרום, אז אתם מוזמנים. יש להם אתר orffund.org